חופשה הכשרה שהפכה להיות סיוט. 280 משתתפים הזמינו חופשה כשרה באיה נאפה בקפריסין, במלון שהובטח להם שהוכשר, ולתדמתם עברו שבוע מסויט עם אוכל שלא הספיק לכולם, תנאים סניטריים לא מספקים. מצטרף אליי ראובן לברן, שהיה בנופש הזה. שלום לך, ראובן. שלום, שלום. לנופש כזה לא ציפיתם? לא, ממש לא. ספר לי מה היה. התחיל הסיפור בזה שהטיסה, שהייתה חלק מהחבילה, הטיסה הלוך, הייתה אמורה לצאת ב-5:40 בבוקר, נדחתה לאחת בצהריים, יצאה בסוף ב-4:45 בערב, כשכבר היה ברור לנו שאנחנו נכנסים לבעיה. כששינו את מועד הטיסה, אני הודעתי למי שקדמים ממנו את הטיסה, את החבילה, שאנחנו עלולים להיכנס לבעיה. הוא הרגיע אותי, קיבלתי את ההרגעה שלו, למרות שבדיעבד הייתי אמור ממש לא לקבל אותה. הטיסה יצאה בסוף ב-4:45, אנחנו הגענו למלון בשעה 8 בערב. וואו, אחרי כניסת החג. שכניסת החג הייתה ב-6:40. אנשים היו המומים. המומים כי אתם מזמינים נופש כשר מחברה שהיא... נכון, מחברה ששייכת לאדם דתי, שקוראים לה אריאל וסרלה, תיירות ונופש בעם, שמספרים עליהם שיש להם מוניטין של 15 שנה, והונו אותנו בגדול. מה עוד היה שם לא תקין? הגענו ב-8 למלון, עד שקיבלנו את החדרים בקבלה, הייתה התנפלות של 280 איש בערך לקבל חדרים. לקח בערך חצי שעה, הגענו לחדרים, התברר שהחדרים לא מותאמים בכלל לרוח של אנשים דתיים בחג או בשבת. לא ניכנס לכל הפרטים, אבל אי אפשר להדליק אור בחדר בלי להכניס את הכרטיס המגנטי, אי אפשר לפתוח את הדלת של החדר בלי להפעיל את הכרטיס המגנטי. וואו. לא הייתה חלופה, למרות שיש חלופה, רק לא דאגו לה. לא היה אולם סביר לבית כנסת, לא היה חדר אוכל. הלובי של המלון שפונה לצורך העניין... הוסף בעצם לחדר האוכל. הוא הוסף לחדר אוכל. המטבח של המלון לא מתאים לארח, או להכין ארוחה, או לחמם ארוחה, או להחזיק בקירור ארוחה ל-280 איש בשום פני ואופן. לא היה מה לאכול, לא היה מספיק יין ל-4 כוסות אפילו. 4 כוסות של ליל הסדר. של ליל הסדר. אף אחד שם לא ידע את חובה לדעתי. הובטחה חופשה כשרה למהדרין, לא הייתה מצה שמורה אחת. וואו. בכל המלון. ראינו גם, קיבלנו גם תיעודים שלכם מהדרך שבה שטפו את הכלים שם מאחורי הקלעים. תנאים סניטריים זה, אני לא מבין, אם האנשים יצאו שם בלי דיזנטריה, אז הם מחוסנים בחסד עליון. הנה, אנחנו רואים עכשיו את הקטעים על המסך. אתם... הגיע מצב לזה, הנה, אתם רואים שם, אתם רואים שחלק מהנופשים עוזרים שם ברחיצת כלים. כי לא היה מי שירחץ כלים, לא היה גם מספיק קדשים, לא היה מי שיגיש לשולחנות, לא היה כלום. וואו. לא היה גם אוכל. אני אישית, מיום שלישי בבוקר שיצאתי, עד יום שישי בערב, אחרי הצהריים שהגעתי לארץ, אכלתי מצות, שתיתי מים, כמה מלפפונים שמצאתי שם פרוסות בתוך מה שאמור היה להיות סלט, וזהו. גם צריך להבין, זו מצוקה מאוד גדולה לאדם ששומר את החג, שאין לו שום אפשרות ללכת להביא מזון. אתם נמצאים במצוקה נפשית מאוד גדולה. אכן קראתי לזה כלא פדרניה. אנשים היו שם מסכנים, אי אפשר לצאת לאכול בחוץ, אי אפשר ללכת לקנות אוכל בחוץ, אי אפשר כלום, שום דבר. ואתם מגיעים שם למי שלא היה נציג מאותה חברת נופש? לא הייתה, לא היה נציג. לא היה חברה. נציג. לא. מה שהוא עשה, הוא שלח איזשהו מישהו מאנשי שלמה ביום שישי בבוקר, בשביל לנסות לעשות שם סדר, לדעתי גם לנסות לקנות כמה אנשים, אולי לא רוצה להגיד מילה יותר חמורה מלקנות אותם, ולנסות לצלם כמה תמונות ארוחות שפורסמו, כאילו יש איזה כמה פינות שהמצב בסדר. ובצאת החג אתם מרימים אליו טלפון, ומה התשובה שאתה... הוא לא עונה. לא עונה. לא עונה לטלפונים, לא עונה לוואטסאפים. יש מענה אוטומטי בוואטסאפ, שהוא מאוד, יש לו המון וואטסאפים, הוא לא מצליח להגיע אליהם, שנשלח לו מיילים, שולחים לו מיילים, הוא לא עונה. שום דבר, כלום. בשלב מסוים אתם גם מגלים שהמטבח לא באמת הוכשר, יפה. או לא באמת כשר. הדבר האחרון הוא, אולי הראשון בסדר עדיפויות,
שהובטחה כשרות למהדרין, כמו שאמרתי קודם, לא היה משגיח במקום בכלל, והגיע מצב לידי זה, אני ביום, בארוחה של מוצאי חג ראשון, שהייתה ארוחה חלבית, אני רואה שמוציאים כלים בשריים שאכלו איתם בצהריים. וואו, ראיתם... לא יהיה עם מי לדבר. ראיתם גם את אחת העובדות שם נכנסת עם... כן, אחת העובדים, זה כבר היה יותר מאוחר, תפסו אותי עם פיצה בתוך המטבח, ואז נאלץ, נותן הכשרות, הרב נחמיה רוטנברג, להוציא תעודה שהוא מסיר את הכשרות מהמלון, ואז אני צלצלתי אליו, שתפסתי אותו, אמרתי לו, אתה לא יכול להסיר כשרות מהמלון. מילא אנשים נמצאים בכלא, אבל אתה לא יכול להשאיר אותם גם בלי אוכל. וואו. מה זאת אומרת, אתה מסיר את הכשרות מהמלון? ואז הוא שלח את החבר'ה מחב"ד שם, מהינפה, והכשירו את המלון מחדש. ואז הוא הוציא שוב תעודה שהמלון תשתה. איך אתם מתכוונים לפעול אחרי הדבר הזה? אני דיברתי עם כמה אנשים שהיו שם במצוקות מאוד מאוד גדולות, נפשיות, ממש חזרו בוכים, ממררים בבכי על החוויה המסויטת שהם עברו שם. איך אתם מתכוונים להגיב לדבר הזה? אנחנו מתארגנים לתבוע אותו בגדול. אני יכול להגיד לה גם שאני שלחתי אתמול מייל ארוך ומפורט לרב שמואל אליהו. ביקשתי את הצעתו, מה הוא מציע לעשות במקרה כזה? אנחנו לא יודעים מה לעשות. זאת אומרת, צד אחד, כמובן שמגיע לנו פיצוי, מצד שני, על עוגמת הנפש, ועל חילול החג, ועל חוסר כשרות, ועל כל הדברים האלה... וואו. חשבון שמיים. אז אנחנו צריכים להגיד שביקשנו תגובה מאריאל ושרה לתיירות ונופש בעם, וטרם התקבלה התגובה שלהם. כדאי להזהיר את כל מי שמתכונן להזמין משהו כלשהו בחברה הזאת, שאני יודע שהיא מפרסמת גם לנופש בשבועות, שומר נפשו ירחק. אל תתקרבו לחברה שקוראים לה אריאל ושרה לתיירות ונופש בעם. בהחלט חוויה... מוקצה מחמת מיוס. חוויה מטלטלת לכל הדעות, ראובן לברן, תודה רבה. תודה לכם. תודה. ערב טוב. תודה רבה.